זה משהו שנולדים איתו. הפוליג'ה מוציא את זה לקרן. כנראה שזה עובר באמת בגנים. טוב, הטניסאי החליט ששוערות זה עניין למשוגעים כנראה. לא, למה אתה חושב שטניס פחות משוגעים? אוקיי. לא, אני לא חושב. לא כולם ג'ימי קונורס. אני רואה המון אנשים ש... אני צריך להיות באמת ספורטאי מאוד מיוחד להתמודד בטניס. קרן של הפועל חיפה שרוצה כאן את שער השוויון 51 דקות מהפתיחה לא לשכוח, יש אופציה להערכה במשחק הזה. כדור מיועד לזיקו, ועדיף לקבל אותו על מוכן. פישלר, למי? למי? לדודי אלון. שוער לא גבוה, אבל לא מפחד לצאת לכדורי גובה. סגירה טובה של פישלר, גטאון. יש לו שליטה נהדרת בכדור לבחור הזה, עכשיו הוא מכניס לזיקו, הנה זיקו, יכול לבעוט! איזה שער! איזה שער נהדר! אחת אחת בדקה ה-51, הפועל חיפה חוזרת בצדק למשחק הזה, בישול אדיר של טריקו גטאון לזיקו, והניגרי שם את הפועל חיפה על המפה. תשמע, הכנסת כדור מדהימה של טריקו גטאון, אבל סיומת של זיקו, למי אמרת שהוא דומה מקודם? מזכיר לך? לפטריק ויירה. אוקיי. גם השער הזה מאוד דומה לשערים שפטריק ויירה היה כובש, אבל שים לב ההכנסה של גטאון, ואיזה בעיטה, לפינה רחוקה, מצב לא פשוט לזיקו, מגיע מגן, סוגר לו את הזווית לפינה הרחוקה, ותוך כדי ממש נפילה, הוא משחרר בעיטה חדה מאוד עם עוצמה, שער מדהים מהפועל חיפה ומוצדק. וכך חוגגים עם הולדת 19, עם שער בחצי גמר גביע המדינה. חוגגים עלייה לגמר. חכה. אני אומר, לא, אם אתה רוצה לחגוג עם הולדת כמו שצריך, תחגוג אותה עם עלייה לגמר. הפועל תל אביב, אתה יודע, ראינו שהיא מסוגלת לנצל הזדמנויות, וזה חשוב בכדורגל. חוץ